בכדורגל יש הרבה דברים קשים. לקחת אליפות זה קשה. לזכות בגביע זה קשה. המצח של ערן לוי זה קשה. לשמור על השיער ברוח 90 דקות זה קשה. לקבל הוראות מהתרנגול של בני יהודה זה קשה. להגיד אמיליוש זובס כשאתה מצונן זה קשה. אבל יש רק דבר אחד קל. למלא טופס ווינר מהיר ובהיר ותהיה עשיר כמו גדיר. זה כסף קל.